גלגל החיים. מה שהגלגל הזה בעצם עושה זה כלי אבחוני, זה אבחון. והוא בעצם נועד להראות לנו מה מצבנו היום, איפה אנחנו נמצאים ברגע זה בחיים. Okay? איך ממלאים אותו? דבר ראשון חשוב לדעת שהגלגל הזה מה שהוא עושה, זה הוא נותן לנו את מידת שביעות הרצון שלנו מכל אחד מהפרמטרים. אז אם נסתכל, יש לנו פרמטר של קריירה. אדם יכול להיות שהעבודה שלו היא להיות שוטף כלים פה בקפה קפה. משאת נפשו בחיים היא להיות שוטף כלים. הוא אוהב את העבודה הידנית, זה כיף לו, זה נעים לו, זה מרגיע אותו, וזה מה שהוא רוצה לעשות. קריירה מבחינתו 10. ויכול להיות אדם שהוא נושא במשרה מאוד מאוד חשובה. סתם ניקח לדוגמה את התפקיד הקודם שלי, הייתי שופט צבאי, שלחתי אנשים לכלא כל היום, סנאתי את זה. אז לכאורה זה משרה שנחשבת מכובדת, אבל כל כך לא נהניתי, היה לי כל כך רע ביום יום שלי, שהקריירה שלי קיבלה ציון של -3 ובכלל חרגה לתוך כושר בריאות. אז זה ממש מידת שביעות הרצון שלי היום מהמצב הזה. יש כמה נושאים שאפשר לחלק אותם לשניים, למשל כושר ובריאות. למשל אצלי, הבריאות מצוינת, הכושר קצת פחות. אגב, הייתי היום בחדר כושר. קצת פחות. אז במקרה כזה אני אמתח פה קו, ואני אתן לכושר ציון אחד, לבריאות ציון אחר. וכך אותו דבר תחביבים ופנאי, משפחה וחברים וכו'. אז עוד פעם, זה סובייקטיבי לגמרי. מה שעושים זה לוקחים את המספר ומותחים קו על הקשת, פשוט ממלאים את הקשת. אז בבקשה.